Hey. Hey, Gentjoek. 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 Hey. אתה מכיר את זה? מה זה לגבס? לא, זה לעץ. מגניב. מגניב? שלך? זה שניות, זה פשוט הופך את זה לנסות. כן. מאחור, בפינת עבודה. וואי וואי, אני פה לא עבוד.
עושה פחות ישר מהג'אפ, הוא עובד על גלגלים כאילו. זה לא יש לו... לא נורא חמודה. לא נורא, נכון?